הספרות הפך את השטח התשאיר גם אבן ארץ הספרים נהיה ניסף היטב אל תירח לב תן רק מזון לאש עשה בבית פסח מישהו כועס חז מרדות בועל על הפר מקשקש יש פיקפוקים שרוף אותם וזרוק למדורה את כל האנחות הבכיות והגניחות סרטי נקות חירוף באש עוד יקצה על פני הרבה רחות בהירות בלבד בוערת לבהירות תפוך הכל לאפר אחת ולתמיד שלף לאש את המצפון והחירות מחר הם יכולים לפרוח בשני ונמצאים פה כדי לדרוש הפסקה מיידית של האש בלבנון והפסקה מיידית של האש בעזה וכמובן גם הפסקה מיידית של האש מעל צפון ישראל לכל מי שבא מהצפון וחשב שהוא מתרחק מה... טילים, אז יש אזעקת טילים פה עכשיו, אז אני מקווה שלא יגמרו את השמאל הישראלי או את השמאל בישראל במהלך הדקות הקרובות. אני רוצה להגיד לכל הסרבנים והסרבניות שבבתי הכלא הישראלים שאתם סוחרי החופש, למען החופש של כולנו, בשבילכם אנחנו כערבים, כאזרחי מדינת ישראל, עדיין מאמינים שיש לנו מקום כאן משותף ואפשר עדיין לחיות ביחד. אני יכולה לדבר בעצמי, בשם עצמי, הרבה פעמים על סף של שבירה ושל הכנעות לגזענות כלשהי, אבל בגלל שאני מודעת שהמלחמה הזאת מנסה לגייס אותנו, כל אחד בקטגוריה שלו, של ערבים מול יהודים, פלסטינים מול ישראלים, לבנונים מול ישראלים, שיעים, סונים, יהודים, אנחנו מסרבים למזרח התיכון החדש, שרק יביא לנו עיראק שתיים בלבנון וישראל. ואני הבוקד שהושלח אל הקרן ולא השתתף בקרב המיותר כי בניגוד למלכי הייתי מאלה שחשבו שזה דבר מכוער אחר כך כמובן הם שפטוני למוות ותלו נבלתי בשער העיר ומאז אני כאן מתנדנד על החבל ואולי אתם הבאים אמיר! כל הכבוד! אמיר! כל הכבוד! איתמר! כל הכבוד! איתמר! כל הכבוד! איתמר! כל הכבוד! דניאל! כל הכבוד! דניאל! דניאל! כל הכבוד! ניר! כל הכבוד! ניר! כל הכבוד! יהודה! כל הכבוד! יהודה! כל הכבוד! איתוש, אם אתה שומע אותי, אני יודע שסידרת לעצמך משמרת עם המשרוקית על הגג עכשיו של הכלא, אז אנחנו אוהבים אותך וגאים בך. ו... תנו לו קצת מחיאות כפיים. ועוד מעט גם אמא תבוא ותצעק לך מפה את כל מה שהיא חושבת. אנחנו אוהבים אותך וגאים בך.